יואו, איזה טיל. יואו! היי! תמשיך, יניב. על דורין, על דורין. נסתום אותך. יואו. יניב. זרוק אבל. יואו! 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 תראה כי אני מקבל חרופה. תראה, הוא הוריד את המיקרופון. הוא הוריד את המיקרופון. הוא באטרף! הוא באטרף! למה אתה תופס אותי בשיער? הוא תופס אותי בשיער. אכלתי גם בשיער. איזה אטרף הוא נכנס. די. מי טובה ככה? אתה מבלשב. לא, הוא קרא לי את היד, ירד לי דם. הוא נושר בשיער, אתה ילדה. לבנה ירד קורא לו, אמפי דמפי. תהיי לו אחת. אחת להירגע? איזה רצח בעיניים יש לו. תהיי לו